שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת מכבי חיפה TV, המצולמת אליכם ממתחם האימונים בכפר גלים, בקבוצה עורכת את האימון המסכם שלה לקראת המשחק בשבת הקרובה בבלומפילד מול בני יהודה. אנחנו נשוחח עם אייל גולסה לקראת המשחק, וגם נצפה במסיבת העיתונאים שכינס יעקב שחר בבישר על מינויו של ראובן עטר לאימון הקבוצה לעונה הבאה. אנחנו מתחילים. ואני יכול גם בהזדמנות זאת לומר לכם שהייתה לי שיחה עם בלדב, קיבלתי את האישור שלו לדבר עם ראובן עטר, ואתמול בערב קיבלתי גם את האישור של ראובן שהוא מוכן להיות המאמן הבא של מכבי חיפה. אז ככה שיצאתי כבר עם עוד הודעה, וגם לראובן אנחנו ניתן את כל התנאים כדי שהמועדון שלנו ימשיך לעסוק בכדורגל נטו, ויש לנו את כל המתקנים היפים האלה שאנחנו עכשיו נמצאים פה. יש לנו עוד שנה לסגור באצטדיון הישן ונעבור לאצטדיון חדש, כך שאנחנו מצפים לתקופה מאוד מעניינת בהנהגתו של ראובן עטר, וזה תמיד שמח שמישהו שגדל במועדון שלנו חוזר הביתה לתפקיד המקצועי הבכיר ביותר. ובשם כולנו, תסכימו איתי, אני מאחל לו שתהיה לו תקופה מוצלחת, לא בלנו. אני רוצה לומר שאני מאחל לכל מערכת ניהולית שיהיה לה כיף לעבוד עם מאמן כמו אלישה, ובאמת זה 4 שנים נפלאות של עבודה וצוות ועבודה משותפת, וכמובן שאני מאחל הצלחה מלאה לראובן עטר. אחרי שבוע שבו דווקא נושא האלימות העסיק את הכדורגל הישראלי, גם בהתאחדות לכדורגל, גם את האוהדים וגם את המדינה כולה, מועדון כדורגל מכבי חיפה קורא לספורט הוגן נקי מאלימות, וגם שחקני הקבוצה מצטרפים לקריאה הזו, והם הכינו קליפ מיוחד בו הם קוראים לספורט הוגן נקי מאלימות. בואו נצפה. אנחנו אומרים די לאלימות. כדורגל אמיתי זה כדורגל הוגן, לא לאלימות. אני חושב שהגיע הזמן שכולנו נצא ונפעל נגד האלימות. מועדון מכבי חיפה אומר די לאלימות. כדורגל ואלימות לא הולכים ביחד. די לאלימות. די לאלימות. די לאלימות, כן הכדורגל. מכבי חיפה קוראת לספורט נקי והוגן. די לאלימות. מועדון הכדורגל מכבי חיפה אומר כן לספורט ולא לאלימות. אז את החולצות לספורט הוגן ונקי מאלימות שהשחקנים לבשו, וגם אני לובש ממש עכשיו, 5 מכם יכולים לקבל. איך? כמה? למה? ייכנסו לדף הפייסבוק של מכבי חיפה, שם תמצאו את כל הפרטים ותוכלו גם לזכות בחולצה הזו. מספר דקות לפני תחילת האימון פגשנו את אייל גולסה ושאלנו אותו איך זה לחזור למגרשים אחרי שבוע של פגרה בעקבות אירועי האלימות במגרשי הכדורגל, וגם שאלנו אותו איך זה להתכונן למשחק הליגה כאשר הראש יכול להיות כבר לקראת משחק הגביע בשבוע הבא. בואו נצפה. את האמת, אני כבר כמה שבועות בלי, אז זה יותר כיף, אבל אני חושב שכולם יותר רעבים ויעשה יותר תשוקה למשחק, ונקווה יום שבת לבוא ולעשות ניצחון חשוב. את האמת שחייב לעשות הפרדה כלשהי, בגלל שאם אתה תתרכז בגבי אז אתה תבוא לא מוכן למשחק יום שבת. אנחנו מתרכזים ביום שבת, נבוא ונעשה משחק טוב, ובעזרת השם אחרי המשחק נתרכז בגבי. ולקראת סיום אנחנו עם וסילי האוהד הוותיק והירוק, כשכולם מדברים על הגעתו של ראובן עטר, וסילי מביע סולידריות ותמיכה באלישע לוי, נכון וסילי? נכון, אני איך אומרים וסילי, הוא קודם כל הוא פעם בשבוע עם הקבוצה שקוראים לו האוהד הבודד, ווסילי, איך אומרים, עד שהמאמן לא עוזב, הוא איתו עד הסוף, כי גם אלישע הוא נשמה, בחור טוב. חי את הקבוצה ונושם אותה, אז אני עוד מאמין שעוד הוא יביא אותנו לאירופה עם, איך אומרים, הגביע, כי מגיע לו, אין כמו אלישע, ובעזרת השם שהכל ייגמר יפה, וסילי גם יקבל את עטר, כמו שאומרים, עם הפרחים שבגינה, ואז הוא יסגור מעגל. איפה התלהבות? ירוק, ירוק, איפה? אז אתה לא נותן לי, אז בגלל זה אני אומר. ירוק, שחק, ירוק. אני אומר, ירוק, ירוק, שחק. אלישע שתגמור, יבוא, עזרו ונטה, יהיה כבוד גדול. איתך או אנחנו אוהבים, אתה בומבון אלישע, ואחר כך יבוא, אתה יהיה בטוב. שחק! שחק! יום, יום! שחק!
עד כאן מהדורת מכבי חיפה TV להפעם. אנחנו נפגשים בבלומפילד למשחק המסקרן מול בני יהודה בשעה 7:30 שבת, אבל לא לשכוח להגיע בהמוניכם גם לאצטדיון רמת גן בשבוע הבא, רביעי, חצי גמר גביע המדינה מול מועדון ספורט אשדוד, מכבי חיפה, בהתמודדות החשובה ביותר של העונה בשבוע הבא ברביעי. עד אז שלום ושחק ירוק, שחק!